הכיבוש! הכיבוש הוא טרור! הסרבן הוא גיבור! הכיבוש הוא טרור! הסרבן הוא גיבור! מתן, כל הכבוד! מתן, כל הכבוד! מתן, כל הכבוד! מתן, שבת שלום! מתן, שבת שלום! משהו ג'ודי לנכד? נתן, אנחנו כולנו גאים בך, מפני שאתה באמת בן אדם בשל ומוסרי ופוליטי, ואנחנו מקווים שנראה אותך עוד מעט. ביי. נתן על יאוש, עוד נגמור עם הכיבוש! נתן על יאוש, עוד נגמור עם הכיבוש! כנראה נצטרך לחזור הנה עוד כמה פעמים, פעם הבאה נדאג שיהיה גם מוזיקה.